יש לך קשרים עם הרב? למה לא? אבל שמתי לך את זה פה בקיק. אמון, אם את נופלת, זה לא נורא, זה מחזיק אותך. אבל אז אני פה בחזרה ללמטה. זהו, אם את... וגם אם את מועדת. אתה לך יצא. לא, אלא אין כמו לבין. בואי, אתה נהיה פחן. ביי. יאללה, צאו לדרך. רק אל תסתיר לי, חמוד. אל תסתיר לי, אל תסתיר לי. Hello. Yeah, thank you. זהו, אבל הכיסוי עובד. תפילה קלאסית. אני אעשה בווידאו רגע. תעלי. אני יכול לעמוד לנו במפחד! איך יורדים? אתה קופץ אחי! עוזבים! אתה קופץ אחורה! עוזבים אחורה! לא, תגיד, אני גם מכיר אותה לסתם בקיים ברגל! זרוק את עצמך אחורה! וידאו, וידאו. כן, כן, אני מחכה למיכל. תיישרי רגליים אבל. אמרתי לך ליישר רגליים. מה את נופלת? רגע, הוא נותן לך משהו שם? Thank you.
עכשיו, אנחנו מתנשפים לא בגלל העלייה, זה הפחד. אנחנו מאוד מפחדים. תחשבי יותר, יש פה איזה אירוע. היי! זה לא סטיל, זה וידאו. מזל טוב! גם, לא לי. בהצלחת, דרור!
תגידי את החצובה. אני כבר מוציאה אותה. בואי, תמשיכו פנימה, שלא יהיה פקק. אמא, אתה לא עושבת איפה סתם. ערב טוב משפחה יקרה ואהובה. לפני הכל תודה רבה. אנחנו יודעים שלפחות לרובכם אקו לא מופיע בברירת המחדל של הווייז, ובכל זאת הגעתם ונתתם הרגשה שהכל בטוב ובשמחה, אז תודה רבה. תודה רבה כמובן גם להורים שלנו ולכל מי שהתקשר ושאל, עזר וסייע לערב, לשבת ולבכלל. מעריכים מאוד את ההגעה שלכם, כיף שבאתם, כיף שאתם איתנו. ככה התלבטנו הרבה אם לדבר ומה לדבר, איך לפתוח את הערב הזה, את ערב בר המצווה. דרור, בוא תקרב קצת. בשנים האחרונות
באופן כללי ובפרט בחודשים האלה של ההכנה לקראת הבר מצווה, אתה מתבגר לנו. טוב, אתה לא צריך לעמוד פה, אתה יכול לשבת, תעשה מה שאתה רוצה. ילד מופלא שמתוך המקום שלך אתה מצליח לחבר בין כל כך הרבה קצוות. בין האחים הגדולים לקטנים, בין משפחה וחברים, גמרא ותורה, היסטוריה וספרות, בין רצינות ועומק לחוש הומור יוצא מן הכלל. אנחנו רואים אותך ואנחנו גאים כל כך בדרך שאתה סולל לעצמך בטוב לב ובנעימות שאין כמותם. המשפחה שלנו עומדת כאן היום בערב שיש בו הודיה ושמחה לצד חלל עצום וכאב בלתי נתפס. ואתה דרור גם פה מחבר, משמר בדרכך את הזיכרון בגבורה. ביחד עם המסע אנחנו מנסים וגם מצליחים לראות את הרגעים הטובים, את נקודות האור ואת היופי הגדול שאתה דרור מביא איתך לעולם. בעיקר אוהבים אותך מאוד, תמיד. אז נפתח את הערב בשיר, בוכה וגם צוחק. שלום לכולם ותודה רבה שבאתם. חשבתי שמכיוון שחלק מכם לא יהיו בשבת, אז במקום דרשה אקרא לכם את הפרשה שלי. שלא תפסידו, אז קדימה. ואלה תולדות יצחק, בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק. סתם, לא באמת. דרך אגב, בדיחה של אבא שלי, אז אל תתלהבו. את האמת, אני לא מאמין שהצלחנו להגיע לערב הזה אחרי כל כך הרבה קשיים, וכמובן, לעשות הכל ברגע האחרון. אבל הנה, אנחנו פה למרות כל הדילמות והקשיים הבלתי נגמרים. דרך אגב, הדילמות הן נושא לא פשוט, כאחד שלא יודע להחליט. דילמות קשות, דילמות קלות ודילמות חסרות משמעות. ועל נושא זה הייתי רוצה לדבר היום, בהקשר ההיסטורי ובהקשר לפרשה. לא הרבה יודעים, אבל אני מאוד מתעניין במלחמת העולם השנייה ובפצצת האטום. לאו דווקא בפצצה עצמה, אלא בדילמות ובשאלות המוסריות שעלו סביבה. אך לפני כן, רקע היסטורי קצר. השנה היא שנת 1945. השנה היא שנת 1945, הגרמנים על סף קנייה, היפנים מפסידים אך ממשיכים להילחם כמו מטורפים, ואי שם על גבעה בלוס אלמוס שנמצאת בניו מקסיקו, הפיזיקאים הכי גדולים בעולם מנהלים פרויקט שנקרא פרויקט מנהטן, ומטרתו היא לייצר פצצה חזקה מעין כמוה, שנקראת פצצת האטום. אז מה בעצם היו הדילמות הקשות שהביאה הפצצה? אחרי שגרמניה נכנעה, רק יפן המשיכה להילחם בארצות הברית באכזריות לפי הוראותיו של הקיסר הירואיטו, למרות שלא היה לה סיכוי. לפי המודיעין האמריקאי, אם הקרב ימשיך, יהיו יותר ממיליון הרוגים, והרבה אנשים מהממשלה האמריקאית רצו להשליך את הפצצה ולהחזיר בשלום מיליון חיילים. אך היו הרבה שהתנגדו, מכיוון שהפצצה תפגע באזרחים חפים מפשע. רגע לפני ההחלטה הגורלית, נשיא ארצות הברית, פרנקלין רוזוולט, נפטר משטף דם במוח. אחרי זעזוע במדינה, הארי טרומן החליף את רוזוולט, מה שגרם לעוד קושי על ההחלטה, וגם הוא, כראש ממשלה חדש, היה צריך לעמוד בפני אותה דילמה. האם עדיף לשמור על מוסריות וכבוד, אך לאבד מיליון חיילים צעירים שלא יחזרו לביתם, או להטיל פצצה על יפן, לאבד את המוסריות והכבוד ולהרוג מאות אלפי יפנים חפים מפשע? הדעות היו רבות והלחץ גבר. חשוב להזכיר כי אחד האירועים הקשים ביותר במלחמה הייתה התקפת הפשע של היפנים בפרל הרבור. התקפה קשה שגבתה אלפי הרוגים אמריקאים ובעצם גררה את ארצות הברית למלחמה. יש מי שאומר שגם רגשות הנקמה על ההתקפה האכזרית הזאת הובילו בסופו של דבר להטלת הפצצה. בכל אופן, בסופו של דבר החליטו האמריקאים להטיל את פצצת האטום. הפצצה הראשונה כונתה ילד קטן והוטלה על העיר הירושימה. ושלושה ימים לאחר מכן הוטלה פצצה שכונתה איש המן על העיר נגסאקי. בסך הכל בין 100,000 ל-200,000 הרוגים יפנים שרובם אזרחים. לאחר הטלת הפצצה הייתה ביקורת רבה על האמריקאים. התוצאות היו קשות מאוד והחרידו את כל העולם. לטענתם, היו צריכים האמריקאים לשקול בצורה טובה יותר את האפשרויות ולמצוא פתרונות טובים יותר לסיום המלחמה.
כמו לדוגמה, להמשיך את ההפצצות האוויריות על יפן בשילוב הידוק המצור הימי, או אפילו לנסות להרתיע את היפנים על ידי הטלת הפצצה על שטח בלתי מאויש. מכאן נעבור רגע לפרשת השבוע. לפני כן, רקע היסטורי קצר. סתם. חזרה לעניין. רבקה מכריחה את יעקב לקחת את הברכה מאסב. אבל למה? בעצם במהלך זה רבקה יצרה ריב בין אסב ליעקב, שבהמשכו יעקב כמעט ימות בגללו. ובכלל, רבקה יצרה ריב של דורות של עם ישראל ובני אדום. אבל מצד שני, רבקה ידעה שאם הברכה לא תלך ליעקב, יהיו לזה השלכות כבדות. במקרא לא כתוב על דילמה של רבקה. אולי בגלל שרבקה חשבה על האפשרויות, בדקה את ההשלכות והחליטה. אני חושב שבסופו של דבר, רבקה ידעה בדיוק מה היא עושה, וההחלטה שלה בעצם הצילה את עם ישראל. הדילמות הן חלק בלתי נפרד מאיתנו לצערנו, וההתמודדות איתם יכולה להיות קשה ומעצבנת, ולעיתים אפילו בלתי אפשרית. אני רוצה לסיים בסיפור מוכר אולי, שאני חושב שמתאים לעכשיו. מסופר על ילד אחד שמבקש מאבא שלו להסביר לו איזה אדם הוא יהיה כשיהיה גדול, ואיך יהיו חייו. האבא מכניס את הבן לחדר שלו, על הרצפה היה פרוש שטיח משחק, ועליו כל מיני מסלולי כבישים. האבא לוקח מכונית צעצוע ואומר לבן שלו, זה אתה, וכל השטיח הזה אלו החיים שלך. אני קצת מקצר, אבל האבא מסביר לו שכלל ראשון הוא שההגה תמיד בידיים שלו. והכלל השני הוא, כשהוא יתבגר, יהיו צמתים רבים בחיים שלו והוא יחליט לאן ללכת ואיפה לפנות. וכך הוא ממשיך להסביר עוד ועוד כללים. כשהוא מסיים, הילד עוצר לרגע, מביט בו ושואל, למה אמרת שכל השטיח זה החיים שלי, אם הם רק זה? והוא סימן בידיו את המסלול שעשה עם מכונית הצעצוע. ואבא עונה, החיים שלך הם באמת כל השטיח, רק שאלו, והוא הצביע על החלקים הזנוחים, החיים שהחלטת לא לחיות. בהתבוננות גם על סיפור צצת האטום וגם על הסיפור של רבקה ויעקב, יכול להיות שלאחר חשיבה טובה וניסיון להסיק את התוצאות של כל החלטה, נוכל להגיע לתוצאה טובה או נכונה יותר. אבל בסוף, גם אם לא הצלחנו, עצם זה שבחרנו, שלקחנו את ההחלטה, זה אומר שאנחנו חיים. לפני שתמשיכו, אני רוצה להקדיש שתי דקות למען כל האנשים שעזרו, תרחו והגיעו. תודה רבה להורים שלי, שהיו פה בשבילי כל הזמן, שתרחו למעני ועבדו קשה יותר ממני. בקיצור, תודה גדולה. תודה רבה לסבים ולסבתות שלי, סבא יוסקה וסבתא לאה, סבא דוד וסבא רבקה, שכל הזמן עוזבים ותומכים, ולמרות שקשה, תמיד היו פה ובמיוחד בשבילי. תודה רבה לאחים הגדולים שלי, שעזרו בהכנות וכל הזמן שיפרו את התוכניות והיו מחויבים במשך כל הזמן. תודה רבה לאחיי הקטנים, שעזרו לי להרגיש שמח יותר ולהרגיש פחות בלחץ, ובעיקר עשו לי כאב ראש. תודה רבה לדודים שכל הזמן היו לצידנו ועזרו בהכנות ותמכו בנו מהצד וליוו אותנו במשך כל הדרך. תודה רבה לבני דודים הצעירים שתומכים, שואלים, מתעניינים ושמחים איתי כל הזמן. תודה רבה לבני דודים הבוגרים שעוזרים תמיד ותודה ענקית שהגעתם לשמוח איתי למרות הקושי. תודה רבה לחברים שלי שצוחקים, אוהבים, חופרים ועוזרים לי. תודה רבה לקדוש ברוך הוא שמלווה אותנו, שעוזר לנו ושהביא אותנו עד כאן. תודה רבה. בתי אבון. נכדי, האהוב והיקר, בהגיעך לגיל המצוות ראוי שיברכו אותך בכל הברכות. חיפשתי וחיפשתי מה לך לאחל ובחרתי לבקש שתמיד ישמור אותך האל. כי לברך בסתם מזל טוב זה הכי קל בעולם, אך עבור ילד מיוחד כמוך זה לא מספיק מושלם. כשנפתח שער ה-13 ואתה מוזמן להיכנס, כל שער שעברת עד היום מעיד על נס שהתנוסס. כל שער מעיד על גבורה ומעשים טובים, כל שער מזכיר ימים מתוקים ולעיתים כואבים. אתה מרגיש כעת יציב וגדול כי הגעת אל היעד. חזק, עוצמתי, להניח תפילין, להתפלל ללא יראה ורעד. להבין שהעולם נברא צבעוני עם פריחה משקרת. הכל בשבילך שתוכל לקיים תרי"ג מצוות בשמחה לתפארת. תמו להן היום ימי הילדות והעוללות, והנה נכנסת אתה לתקופת הבגרות. הפכת מילד קטן לאלם בוגר, ומעגל בחיים אתה סוגר. זהו, אתה כבר לא דרדק, שכל זמן פנוי רק עושה ברדק. אחריות רבה ניצבת לפניך, ושבורא העולם יאיר את פניך. לך תמיד בדרכי השם והתורה הקדושה, והוא בעזרת השם ימלא לך כל בקשה. הווה זהיר במצווה קלה כבה חמורה, ודע לכבד את הוריך וגם את המורה.
אל תשכח כל בוקר להניח תפילין וזכור עין רואה, אוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים. חשוב ודע מה למעלה ממך וכך התגשמו משאלות לבך. אין ברצוני אותך להעלות, נשבעת, אך תמצא הכל במסכת אבות. דע לנצל כל רגע בחיים בתבונה. מה שעבר אבוד, אך לא האמונה. אחרי 13 שנה בחייך הצעירים אתה מצטרף לעולם המבוגרים. הדרישות אינן בהכרח קלות, אך בטוחני שתעבור את המבחן בכבוד. דרור היקר, בהגיעך לגיל מצוות, עובר אתה אל הבגרות עם הרבה תקוות. שתהיה בריא ומאושר, ושתצליח בכל דבר ודבר, ושתלמד תמיד מן העבר. אתה נכנס לעולה של תורה, תניח תפילין באמונה גמורה, תקיים את תרי"ג מצוות תורתנו, ותאמץ את הנאמר במשנת אבותינו. כבד את אביך ואת אמך, למען יאריכון ימיך. וכעת תעבור לגוף הברכה, שכל ימיך תהיה שרוי בשמחה, שתזכה לבריאות ואריכות ימים, שתהפוך את האנשים סביבך למאושרים, שבורא עולם יאיר את פניך ושהשכינה תשרה בכל מעשי ידיך. מי ייתן והאל במרומים אותך יברך, והנחה אותך מלמעלה בכל אשר תלך, שתזכה לחיים טובים, ארוכים ובריאים, שלווים, מדודים, מעניינים ומלאים. איחולי הצלחה בכל צעדיך ומעשיך, מי ייתן והתגשמו כל שאיפותיך, יברכך השם וישמריך, יאיר השם פניו אליך ויחונקה, יישא השם פניו אליך וישם לך שלום. ולכם ההורים המאושרים, 1 ו-2, שאו ברכה וגיל על עמלכם ומאחלים שתמיד יהיה השם עמכם, ישלח ברכה והצלחה במעשיכם, שתזכו להכניסו בשמחה תחת החופה ותרבו ממנו הצלחה, נחת ושלווה. חיבר, ערך וכתב את החרוזים סבא יוסקה. גש, תביא נשיקה, מזל טוב. ויש פה ברכה מיוחדת לבר המצווה, תקשיבו טוב. אמר הגאון מווילנה, תורה ומצוות ביד האדם להשיגן. מה שאין כן יראה ואהבה פנימית מתנת אלוקים. אך כשאדם עושה את שלו, אז השם לא ימנע טוב להולכים בתמים. תורה ומצוות ביד האדם להשיגן, נתן הקדוש ברוך הוא דעת וחוכמה בגיל זה לבין המצווה, שיהיו בו אחריות והדאגה לקיימן במלואן. יראה ואהבה פנימית, את זה טבע הקדוש ברוך הוא באדם, זה נמצא בתוכו. מאחלים לך את כל האושר והשמחה, איפה אתה דרור? הצלח בדרכך! יאללה, שוט. אנחנו שיר מנגינה, שיר אתיקות של יעקב שוטי. כולנו בשמחה, כאן כל החבורה,
Let's go!